מחלת הסרטן היא אחד מחמשת גורמי המוות הנפוצים בעולם. סרטן הוא התחלקות בלתי מבוקרת של תאים, וההתחלקות הזאת נובעת לרוב מכשלים במנגנוני הבקרה על החלוקה התאית. אחד מסוגי הסרטן הנפוצים ביותר הוא סרטן העור. בערך בשליש מהמקרים של הסרטן הזה קיימת מוטציה בחלבון שנקרא NRAS. אמנם החלבון הזה והקשרים שלו עם חלבונים אחרים נחקרו, עדיין יש לא מעט פערים בהבנת הדרך שבה מוטציה בחלבון מביאה לסרטן. במחקר שלי השתמשתי במיקרוסקופ חדשני שהוא פיתוח מיוחד במעבדה של פרופסור אילון שרמן באוניברסיטה העברית. המיקרוסקופ הזה מאפשר לצלם בסופר רזולוציה מולקולות בודדות של חלבון בזמן אמת. באמצעות המיקרוסקופ הזה חקרתי את התנועה של חלבוני NRAS וזיהיתי שהחלבונים מתנהגים באופן מיוחד בזמן הפעלת מנגנון החלוקה התאית. ולכל הידוע לי, פרטים של ההתנהגות הזאת לא תועדו לפניי. התוצאות האלה מקדמות את ההבנה של מנגנונים של מחלת הסרטן, ובעקבות המחקר שלי יעשו עוד מחקרים שיעמיקו עוד את ההבנה הזו, ועל סמך התוצאות שלהם ייתכן מאוד שימצא טיפול חדש למחלת הסרטן.